אוקיי. אז מה קורה לכולם? כאן יאלי בנני, ואני חושב שאמרתי את זה בסרטון הקודם, אבל הבטחתי שנסתכל בטריילר של המשחק החדש של בנבן, של היוצרים, סליחה. לא מיסינג בנבן, את זה ראינו בסרטונים קודמים, אלא המשחק הזה שנמצא כאן, ההוא שנראה כמו רב. לא יודע איך להיית את זה, אבל לא. אגב, רציתי לומר לכם משהו לפני הכל, אבל לפני שאני אומר את זה, תירשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון, כמו שאני פה עושה לייק, כי אני מעריץ של הערוץ. אז כן, שימו לייק וסאב ותפעילו את הפעמון. אז בקיצור, היום שיחקתי רובלוקס, ועלה לי רעיון, אולי אני אכנס לעולם הכיף, שזה משחק ישראלי ברובלוקס. אז אמרתי, אולי אני אכנס לעולם הכיף, ואולי אני אמצא איזה ישראלי שמכיר את הערוץ שלי. אז מצאתי איזה מישהו, לפני שמצאתי את המישהו שהכיר את הערוץ שלי, שאלתי אותו אם הוא מכיר, הוא אמר לי כן, שאלתי אותו מה הלוגו, הוא לא ידע שום דבר, ואפילו מנויים הוא לא ידע כמה. סתם איזה מישהו, אכפת לי. בקיצור, אחרי זה עברתי לעוד איזה מישהו, שאלתי אותו אם הוא מכיר את הערוץ שלי, הוא אמר לי שכן, ואמרתי לו אם הוא יודע מה הלוגו, הוא אמר לי שהוא יבדוק, אז הוא הלך לבדוק, בינתיים חיכיתי לו. אחרי זה הוא אמר לי עם הלוגו של הגי, שזה נכון. ובקיצור, אני תמיד שוכח דברים. ובקיצור, אחרי זה הוא אמר לי שהוא מכיר את הערוץ שלי ושהוא רשום. אני חושב שהוא נתן לי כסף במשחק, שזה די מטורף מה שקרה. אז בקיצור, אחרי זה נראה לי אח שלו נכנס, והוא גם נראה לי מכיר את הערוץ שלי. אחרי זה אח שלי נכנס והוא שאל אם הוא מכיר את הערוץ שלו, יונה גיים, שתירשמו לערוץ הזה. בקיצור, הוא אמר שכן, ואפילו הבחור שדיברתי איתו ושאלתי אותו, הוא אמר שהוא מעריץ של הערוצים שלי ושל אח שלי. אמרתי לו יא מלך, שלחתי לו ולאח שלו בקשות חברות, כי גם הוא. בקיצור, בוא נתחיל עם הטריילר. טריילר מטורף דווקא, מהיוצרים של הגן של בנבן. אני אשים פול סקרין. הנה, נשים מסך בלה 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 בלה. אגב, המשחק הזה אונליין, אתם יכולים כאילו לשחק עם חברים. עם חברים, רואים כתוב כאן. או לבד. התחברתי למוזיקה הזאת. מה לעזור? מה הם רוקדים? בלה בלה, פיינד בלה בלה, למצוא בלה בלה, שם בלה בלה דבר. וואט הסגמה, הם הכניסו רגע מישהו לתוך הקערה הזאת? וואו, לא מפתיע כל כך. בוא נראה מה יש בסביב זה. אוקיי, זה כבר מלחיץ. הלך עליו, נכון? טוב, זה נראה לי נכון. אומייגאד. אני לא יודע איך לתאר את הסוף. בסוף זה פשוט, כל הראש שלו יצא והיה דם, קצת מזעזע. בקיצור, אגב, מתי שהם הוציאו את המשחק היה חינם ל-24 שעות, אבל עכשיו הוא עולה כסף, לצערי. אני יכול לדרג את המשחק, לא יודע איזה, 10 מתוך 10 על האנימציה. כאילו לא אנימציה, מה אני צייר? השקה, כן. 10 מתוך 10 על ההשקה והטריילר. אז כן, אני מצטער שהסרטונים שלי יותר מדי קצרים. בסרטון הבא זה יהיה אולי קצת יותר ארוך. אז מה שאני רוצה לבקש מכם עכשיו זה כמובן להירשם לערוץ
להפעיל את הפעמון, וסתם הסתכלתי על מבצע, תשכחו מזה. אז תשימו לייק וסאב, תפעילו את הפעמון, ועד אז, יאללה ביי.